ללמוד, לנצח את הים, לצאת לשטח, ללמוד מהי מנהיגות, רוח קרב, רוח צוות, שיתופי פעולה, ולנצח באמת את כל המכשולים, אפילו של הטבע. אז באמת, תודה לגן שלי. להגיע למקום עם אנשים שאוהבים אותך, עם חברים טובים, לדעת מלא דברים על הים. גל, פתל כולך בעננים אחרי זה, ובא לך אחרי זה לתפוס עוד ועוד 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 ועוד, כמה שיותר. זה נראה לי מאוד מאוד חשוב, מקדם את החברה הישראלית על כל המרכיבים שבה. זה מה שיפה, זה מה שצריך להמשיך. אז תודה רבה לכם. אני את הגל שלי תרמדת, עבור תהליך עם עצמי שמסתכל ולהגיד, אני יכולה לעמוד. רכשתי עמוד ביטחון גדול בעצמי, למדתי להכיר מגוון של אנשים, דעות שונות. צריך לב, לב גדול, רחב, עמוק, הבוחר בים, מתוך תשוקה אמיתית ורצון להשתייך לעולם הקסום הזה. אין לנו ספק שאת היכולת הזאת לעמוד מול ים סוער, מול כישלון וייאוש, וכנגד כל הסיכויים להאמין שאפשר, הם ייקחו לכל מקום שאליו יגיעו. כי כמו בים, כך גם בחיים.